ואיתנו באולפן דוד פטר, שלום. שלום. פורום קהלת. נכון. אנחנו איתך בעניין מאמר שיצא לאחרונה על הזרים, מסתננים, על ידי מי הוא יצא ומה סיפרו לנו בו. אוקיי, אז ככה, דוקטור עמרי בן צבי, בכיר במשרד המשפטים, עובד תחת דינה זילבר, הוא הנציג של היועמ"ש לכל נושא ההגירה, המעמד והאוכלוסין במדינת ישראל. זאת אומרת, לצורך העניין הוא היועמ"ש מטעם משרד המשפטים לכל הנושאים שקשורים להגירה. הוא מפרסם מאמר אקדמי כאדם פרטי, כאקדמאי, במסגרת אותו מאמר הוא שוטח את משנתו. עכשיו, מה שהוא שוטח שם, דבר מאוד מעניין. הוא אומר שמבחינת השקפת עולמו, הדבר הראוי הוא, בבחינה חוקתית של הזכויות שניתנות לאנשים במדינת ישראל, המעמד החוקי של האדם לא חשוב, זאת אומרת, זה פחות חשוב אם את שואה כאן כדין, אם את מסתננת, שואה בלתי חוקית או אזרחית, זה לא הפוקוס, לפחות לא בשלב הראשון של הבדיקה החוקתית של הזכויות, אלא המוקד הוא האם את כאן לטווח ארוך או לטווח קצר. זאת אומרת, גם מסתנן, אם כרגע מסיבה משפטית, בגצית, טכנית, אין למדינה פתרון מיידי לחלק מהמסתננים, עצם זה שהוא פה לטווח ארוך, בגלל אותה בעיה משפטית, מבחינת המדינה, כך אומר דוקטור עמרי בן צבי ממשרד המשפטים, נציג היועמ"ש, אנחנו צריכים להתייחס אליו כבעל זכויות חוקתיות מלאות לחלוטין. גנבי גבול, עברו על החוק, נכון. אנחנו לא יודעים למה, אנחנו לא יודעים מה הסיבה, אתה יודע, אמרו לנו אז בריחה ממלחמה, עכשיו זה... הסיבות משתנות, אבל הוא מבחינתו, איך הם אמרו את זה? הקהילה החוקתית. הקהילה החוקתית. כולנו חלק מהקהילה החוקתית, הוא גם אומר דבר נוסף, כאיזו הגות כללית, שכל בני האדם על פני כדור הארץ הם בעלים בשווה, של כל הנכסים על פני הגלובוס, ומדינת ישראל, כמו כל מדינה, היא איזה ריבון שרירותי שצריך לדאוג לחלוקה היחסית של הנכסים. עכשיו, במדינת ישראל... אתה יודע, גדי טאוב קורא לזה הניידים והנייחים. זה בדיוק הניידים. אחד לאחד. עכשיו, במדינת ישראל יש חופש ביטוי, לפחות אני רוצה להאמין שיש חופש ביטוי. אין שום בעיה שדוקטור עמרי בן צבי יפרסם את הגותו, אין שום בעיה. ברור. כמו כן, אני יכול לבקר את הגותו, אבל המוקד פה, צריך לשים לב, זה האדם שאמון מטעם המדינה על אכיפת החוק בתחום ההגירה ועל הכוונת הרשויות לגבי איך אוכפים את החוק. והאדם הזה לא עוצר בהגות, אלא הדבר הזה מגיע גם לפרקטיקה. אני הולכת איתך... אני אתן לך שתי דוגמאות, כן, רק אתן לך שתי דוגמאות. לא מזמן, דוקטור עמרי בן צבי עצמו חתום על מסמך ממשרד המשפטים, שבעצם מתנה את האפשרות לסלק מישראל משפחות של שוהים בלתי חוקיים, בזה שיבוצע שימוע לילדים. עכשיו, דוקטור עמרי בן צבי אומר שטובת הילד ורצונו הם שיקול מכריע ועיקרי. זאת אומרת, ברור הרי, סליחה שאני אומר, לכל מי שבחזקתו עונה קדמית מתפקדת, ברור שכל ילד ממדינת עולם שלישי, טובתו ורצונו להשתקע במדינה משגשגת כמו ישראל. עזוב, זה מכבסת מילים כדי להכשיר את זה. דפקטו יש פה השערה לגמרי וסיכול האפשרות להוציא אותם. דוגמה שנייה, המחוקק במדינת ישראל ב-2018, הסמיך את שר הפנים במפורש לשלול את תושבות ממחבלים, כדי לשלול את הזכויות הסוציאליות שלהם. הייעוץ המשפטי לממשלה לקח את אותם מחבלים שנשללו מהם הזכויות הסוציאליות יחד עם התושבות, ובדלת האחורית אמר שיש להם זכות חוקתית להמשיך לקבל את הזכויות הסוציאליות, ונתן להם רישיון ישיבה אחר, א5, לא ניכנס לפרטים. בדלת האחורית, הייעוץ המשפטי מחזיר למחבלים את הזכויות הסוציאליות שהמחוקק רצה לקחת להם. עכשיו, אני אומר דבר פשוט. אם הייעוץ המשפטי לממשלה חושב שנפל פגם ברמת החוקיות של החלטות הממשלה, שיראה את החוק, שיראה את הפגיעה. כן. אבל אם הם חושבים שזה לא ראוי, שיפנו... דוד, אני לוקחת אותך מהדבר הזה, תראה, אני הולכת צעד קדימה, אנחנו מדברים פה כל הזמן על שלטון היועמ"שים ועל כך שהיועמ"שים מנהלים פה זה. אם הוא פרסם את המאמר וזוהי עמדתו, ברור לנו לאן המדיניות הולכת. כי השר הממונה וראש הממשלה ואחרים, למרות שהשר הממונה כן צריך להיות מעורב בדבר הזה, לא יכולים לבדוק כל פסיק. מי בודק כל פסיק? אותם יועמ"שים. וזו הסכנה, אנחנו לא מדברים בכלל על חופש הביטוי, אנחנו מדברים על החשיבה קדימה, מה תהיה פה עם המדיניות ההגירה במדינת ישראל, ושמתם את הזרקור כמו שצריך, בדיוק על האיש הזה. אגב, הוא נתן גילוי נאות במאמר מה תפקידו. נכון. כן. אז וצריך להבין שלשם אנחנו הולכים עכשיו. אני חושב שצריך גם לשים לב שהעניין הוא לא עמרי בן צבי האדם, הפרסונה. יש פה עניין מוסדי. היועץ המשפטי, לא כאדם, כמוסד יועץ משפטי, כייעוץ משפטי, הם הפכו לגורם שמכווין את משרדי הממשלה ואת הרשות המבצעת, מה סביר. זאת אומרת, אנחנו לא מגיעים עם החלטת מדינה לבגץ שקובע מה סביר, שגם על זה יש ביקורת רבה כמובן. אנחנו כבר עוד הרבה קודם, בתוך מסדרונות הממשלה, יש גורם שלוחש על אוזניהם של מקבלי החלטות,
זה לא סביר. עכשיו, ברור מה זה סביר ולא סביר, זו החלטה ערכית. עכשיו, החלטות ערכיות בדמוקרטיה מקבלים בבית הנבחרים, בכנסת. אני, יש לי ערכים מסוימים, לך יש ערכים אחרים, שנינו הולכים לקלפי, שם ההכרעות מתקבלות. עכשיו, האינטרס הציבורי שבשמו הייעוץ המשפטי לממשלה פועל, את זה הוא מעלה על נס כל הזמן, האינטרס הציבורי הזה הוא דבר מדיד מאוד, ולכלי המדידה קוראים קלפי. שם בוחנים את זה, בכנסת, על ידי יצירת קואליציות. הייעוץ המשפטי לממשלה לא יכול, כמו כן, גם בית המשפט העליון, לא מוסמך לקבוע הכרעות ערכיות, אלא ליישם את החוק. דוד פטר, פורום קהלת, תודה רבה, נמשיך לעקוב. תודה רבה. זה סופר סופר חשוב. אנחנו עוברים לפרסומות קצרות, מיד חוזרים.